אחר הצהריים טובים לצופי ערוץ הספורט, המחזור ה-28 בליגה הלאומית בכדורגל, הפועל נוף הגליל מארחת את בני יהודה תל אביב, קרץ צמרת לכל דבר ועניין. בני יהודה תל אביב במקום השני עם 54 נקודות, הפועל נוף הגליל במקום החמישי עם 43 נקודות. בני יהודה תל אביב בהכל לבן, הפועל נוף הגליל בכחול. אנחנו עם הרכבים של שתי הקבוצות, הפועל נוף הגליל לקבוצה הביתית עם ליטווינוב בשער, שחקני השדה חוסיין, ברקמן, ג'ווארה, אזולאי, שדו, סבר, לקס, שלופה, מיזן ופרוד. מנגד בני יהודה תל אביב עם יונתן שבי בין הקורות, שחקני השדה ישראלי את ג'יפונג, פופנה, נאסר, דניאל, אבו בקר, ברשצקי, הייפורד, אתר ומזל. קודם כל ולפני הכל, ההמנון הלאומי, התקווה. לחיצות ידיים בין שחקני שתי הקבוצות, בני יהודה תל אביב בהכל לבן, הפועל נוף הגליל בכחול, תלבושת סטייל פריס סן ז'רמן. בסיבוב הקודם 1-0 לבני יהודה תל אביב בבלומפילד על הפועל נוף הגליל, שער הניצחון בוזגלו שמזמן סיים את העונה עקב פציעה. אחד המשחקים הטובים העונה של הפועל נוף הגליל, למרות ההפסד. שני הקפטנים עם שופט ליגת העל סניר לוי, אלי רנטר ויבגני ברקמן. אנחנו עם לחיצות ידיים אחרונות לפני שריקת הפתיחה של סניר לוי, יעזרו לו רעפת על חמולה ומוחמד קיאל, גיא אוחיונו השופט הרביעי. בני יהודה תל אביב במקום השני עם 54 נקודות, הפועל נוף הגליל חמישית עם 43 נקודות, 11 נקודות מפרידות בין השתיים. זה לא מעט, זה לא מעט, אבל אם עדיין איכשהו יש לנוף הגליל חלומות על אחד משני המקומות הראשונים, היא חייבת לנצח את המשחק הזה. 9 נקודות בקופה עד לתום הליגה הסדירה לפני החלוקה לפלייאופים. חיבוק קבוצתי אחרון של הפועל נוף הגליל. צריך להגיד שהלהקה של מוטי איווניר נמצאת בתקופה טובה, 4 מחזורים ללא הפסד, 2 ניצחונות, 2 תוצאות תיקו, 8 מ-12. מנגד בני יהודה תל אביב אחרי המפלה הביתית בדמות 0-5 מול הפועל רמת גן בבלומפילד, חזרה לעצמה עם 2 ניצחונות מול 2 יריבות לתחתית, 2-0 בחוץ על ראשון לציון ו-4-2 ביתי על הפולה. בן מיזן, היום ב-11 של מוטי איווניר, חלוצה של הפועל נוף הגליל. מחכים לשריקה של סניר לוי. הפועל נוף הגליל מול בני יהודה תל אביב, החמישית מארחת את השנייה, 11 נקודות מפרידות בין השתיים. שתי קבוצות שנמצאות במומנטום טוב, בתקופה טובה. הכל ארוך ומוכן לסניר לוי שיוציא את משחק הצמרת הזה לדרך. מחכים לאישור של המשקיף. בן מיזן במרכז המגרש. נוף הגליל בכחול, תתקוף שמאלה, יצאנו לדרך. כדור של לקס, אחורה לברקמן. ג'ווארה, כדור טוב קדימה. פרוד עם הנגיעה, שדו. שדו מעלה את הכדור לתוך הרחבה, כדור מורחק. ג'ווארה ינסה להגיע.
הכדור בסופו של דבר של ישראלי שדו עליו חוץ לזכותה של נוף הגליל. כדור חוץ לנוף הגליל בצד ימין, בצד שמאל סליחה, זהו שדו פרוד, לא טוב, חוץ לבני יהודה. כדור חוץ לזכותה של בני יהודה תל אביב. בצד ימין זהו ישראלי, המגן הימני. מזל. מאבד את הכדור, הכדור של ברקמן. ברקמן עם כדור אחורה, עד לשואל שלו ליטווינוב, האיש בצהוב. עדיין ליטווינוב, כדור ארוך קדימה. פרוד יוצא בזמן, הכדור של שדו. נוגח אותו קדימה, ישראלי צריך להיזהר. פרוד איתו. ישראלי ראשון והכדור של סולומון דניאל. יופי של השתחררות. הכדור לבריה אבו בקר. מוציא את בני יהודה תל אביב קדימה. עדיין אבו בקר. איזה יופי הוא עובר דרך השחקנים. אבו בקר מגיש את הכדור. זאת ההזדמנות של אלי רן עטר. עטר עם הפס. אבו בקר בתוך הרחבה מוריד בעקב לא טוב. מיזן עם ההרחקה. הכדור של פרוד. משתחרר בצורה טובה. כדור עומק. אבו בקר ראשון. אבל הוא מאבד את הכדור לסלח חוסיין. כדור שמאלה לשדו. ג'ווארה, כדור לברקמן הקפטן. כדור שלו ימינה, לא הכי טוב. חוסיין ינסה להגיע לכדור. את ג'יפונג איתו, את ג'יפונג ראשון. כדור אחורה עד לשוער שבי. שבי עם כדור ארוך. מזל. עם החטיפה, הכדור לאלירן עטר, במקום שהוא אוהב. עטר מחפש את השער מרחוק, אבל זה יומרני. כדור מכף חמשת המטרים, לזכותה של הפועל נוף הגליל, תומר ליטווינוב. כדור מכף חמשת המטרים, לזכותה של נוף הגליל. ליטווינוב מבקש להחליף כדור. עומר פרץ, מאמנה של בני יהודה תל אביב, דרוך מאוד בדקות הראשונות. הכדור, כדור של בני יהודה תל אביב. אג'י אפונג צריך להיזהר. עדיין אג'י אפונג, כדור אחורה. פופנה, הבלם הצרפתי גבוה קומה של בני יהודה תל אביב. אבו בקר, יופי של כדור ימינה לסולומון דניאל. אג'י אפורד מבקש את הכדור. סולומון דניאל, הנה הכדור ימינה לאג'י אייפורד. יש לו אחד על אחד טוב. מה עושה אייפורד? הכדור אחורה לסולומון דניאל, עוד יותר אחורה לישראלי. הנעת כדור סבלנית של בני יהודה. פופנה, שוב ישראלי, כדור אחורה עד לשוער שבי. הכדור על הרגל של שבי, שוערה של בני יהודה תל אביב. כדור ארוך עכשיו בכיוונו של אג'י אייפורד. 4 דקות של כדורגל, 0-0 בגרין. בני יהודה תל אביב מתארחת אצל הפועל נוף הגליל. בני יהודה בהכל לבן תוקפת ימינה, מקום שני, 54 נקודות. יונתן שבי הוא השוער. שחקני השדה ישראלי, אג'י אפונג, פופנה, נאסר, דניאל, אבו בקר, ברשצקי, אייפורד, עטר ומזל. צריך להגיד שבני יהודה תל אביב אחרי ה-0-5 המשפיל בבית מול בני יהודה תל אביב, מול הפועל רמת גן כמובן, חזרה לעצמה עם שני ניצחונות על שתי יריבות לתחתית, ראשון לציון. רגע, בוא נראה את כדור העומק הזה בין שתיים, זאת ההזדמנות, בקר! איזו ירידה של ליטווינוב! לא מתאים לאבו בקר! הכדור עדיין של בני יהודה, ישראל עם הגבהה לא טובה, מצב של 100%, ברי אבו בקר לבד מול ליטווינוב, בועט פס חלש וליטווינוב מונע שער. איזה כדור של ברשצקי. רגע, הנה ברשצקי בא עם הפנים. דקות טובות של בני יהודה. הכדור לאלי רנטה, צד ימין רגל שמאל.
עדיין נטר עם רגל ימין מוריד את הכדור, יזן עשר עם הרוחב, ליטבינוב מוציא גול. וסבר עם ההרחקה. בני יהודה אמרנו חזרה לעצמה בשני המחזורים האחרונים אחרי התבוסה הביתית, ניצחה גם את ראשון לציון וגם את אפולה, גם היום פתיחת משחק טובה של בני יהודה. צריך להגיד שמבחינת נוף הגליל גם היא בתקופה טובה, 8-12 בארבעת המחזורים האחרונים ללא הפסד, שני ניצחונות ושתי תוצאות תיקו. מבחינת ההרכב של שדו, כדור קדימה לפרוד, שבי יוצא טוב, מנקה, הכדור לאבו בקר, אבו בקר עם כדור באמצע לשביט מזל, פס טוב, יזן נאסר, עטר, כדור טוב לאבו בקר, עדיין ברי אבו בקר, כדור על הרגל של סולומון דניאל, אבו בקר, כדור אחורה, סולומון דניאל עבור בני יהודה, פופן הכדור אחורה, יונתן שבי, שוערה של בני יהודה תל אביב, כדור קדימה נבדל לטובת הגנת נוף הגליל, לקס, פס מולה, ג'ווארה, כדור של סבר הסלובני, כדור של ברקמן, הקפטן של נוף הגליל, לחץ טוב של בני יהודה, אין עבירה על סולומון דניאל, הכדור של סלח חוסיין מוציא את נוף הגליל קדימה, שלופה, יש לו טונות של כדורגל ברגליים, עובר טוב שלופה, מחליק אבל מצליח לשחרר את הכדור, הייתה עבירה, יש לו כיתרון, סבר מנסה לבעוט, שבי במקום, כדור של יונתן שבי, שוערה של בני יהודה תל אביב, כדור ארוך, מחפש את שביט מזל, דולב אזולאי ראשון, ברקמן מנקה עד לליטבינוב, לקס, הכדור של סלח חוסיין, חוץ לזכותה של נוף הגליל, זה הסימון של סניר לוי, בצד ימין בחלק המגרש של נוף הגליל, דקה תשיעית 0-0, שלופה, חוסיין, כדור קדימה, מיזן ינסה להדביק אותו הדגל למטה, את ג'פון גיטו, עדיין בן מיזן מנסה לעבור, בסופו של דבר כדור חוץ לזכותה של נוף הגליל, בצד ימין זהו סלח חוסיין, דקה עשירית 0-0, כדור של דולב אזולאי מעלה אותו לתוך הרחבה, הרחקה אחת, הכדור של נוף הגליל, לקס, טוב מאוד שמאלה, סידיקי ג'ווארה, הבלה מגמביה, עדיין ג'ווארה הולך לשער וטועה, מנסה פעם שנייה, הכדור אצל יונתן שבי נבדל לטובת יונתן שבי, שלב סולומון דניאל הולך קדימה, מאבד את הכדור באזור מסוכן, זאת ההזדמנות של נוף הגליל, כדור לפרוד, שבי עם יציאה טובה,
הכדור של נוף הגליל. ברקמן, לא עירני, חוץ לבני יהודה. כדור חוץ לזכותה של בני יהודה תל אביב. סתיו ישראלי עם כדור החוץ לזכותה של בני יהודה. בא לקבל פופנה. הכדור על הרגל של ג'יאפונג. אבו בקר עם הרגליים הדקות והארוכות הולך קדימה. שביט מזל מקבל את הכדור בכנף. עדיין שביט מזל. כדור טוב לסתיו ישראלי. ישראלי עם הרוחב. קרן לבני יהודה. כדור קרן לזכותה של בני יהודה תל אביב. מוטי ברשצקי, צד ימין רגל שמאל. קרן לזכותה של בני יהודה. מוטי ברשצקי, הרבה לבנים בתוך הרחבה של ליטווינוב. מוטי ברשצקי, צד ימין רגל שמאל. כדור שמסובב בצורה טובה, ליטווינוב יוצא וקולט. כדור שוער שלו קדימה. חסק מדי משוער לשוער עד לשבי. שבי עם כדור לברי אבו בקר. בעונה יוצאת מן הכלל. עדיין אבו בקר. כדור ימינה לברשצקי. כדור מצוין לשביט מזל. שוב ברשצקי מחליק. הכדור מגיע לאג'י הייפורד. עובר טוב. עדיין אג'י הייפורד. כבר על סף הרחבה. צריך לספק רוחב טוב. הכדור מורחק. חוץ לבני יהודה. ברשצקי ממהר הכדור של סולומון דניאל. שביט מזל. אין עבירה. הכדור של נוף הגליל. בן מיזן נותן לעצמו מקדמה ארוכה מדי. הכדור בסופו של דבר של בני יהודה, עבירה על סתיו ישראלי. ברשצקי מחפש את אייפורד בכדור מהיר. סניר לוי מקפיד על מיקום הכדור. 0-0. דקה 13. פופנה. הכדור של ברי אבו בקר. אין תנועה בחלק הקדמי של בני יהודה. פופנה, כדור לאלירן עטר. שומר אותו בתחומי המגרש. איזה יופי של עצירה של עטר. עדיין אלירן עטר. עטר יכול לבעוט! ליטווינוב במקום. פעולה טובה של אלירן עטר. תגובה טובה של ליטווינוב. כדור של נוף הגליל. מיזן. פופנה ראשון. הכדור של אבו בקר. פס לא טוב. שדו, כדור טוב לג'ווארה שיוצא קדימה. הכדור לפרוד המהיר בקו, ישראלי איתו, חוץ לזכותה של נוף הגליל. שדו, הולך על הקו, חוץ לזכותה של נוף הגליל. שדו עם כדור אחורה, ג'ווארה. ברקמן, כדור מבלם לבלם. דולב אזולאי. כדור שמאלה. ג'ווארה. השתלטות טובה. הכדור על הרגל של שדו. חותך לאמצע. סבר. כדור מילקס אחורה לברקמן. ברקמן עם כדור ארוך. חוסן ינסה להדביק אותו. מדביק אותו סלח חוסן מהיר מאוד. מולו נאסר. הכדור אחורה לשלופה. שלופה מעלה את הכדור לתוך הרחבה. חזק מדי. כדור מכף 5 מטרים לזכותה של בני יהודה. אנחנו ב-0-0, רבע שעה של כדורגל. שבי, שוערה של בני יהודה. כדור שלו לא טוב. ברי אבו בקר מתקן. אבו בקר עם כדור ארוך, מחפש את אג'י הייפורד. סידיקי ג'ווארה איתו. הכדור של שדו.
סבר, עובר טוב סבר, הסלובני של נוף הגליל, כדור טוב לפרוד, מולו ישראלי, מה עושה פרוד? יכול לעלות את הכדור, מצרף שוב את סבר, עדיין סבר, כדור אחורה ללאקס, כדור ימינה, פס טוב לדולב אזולאי שיכול ללכת קדימה, עדיין דולב אזולאי, שלופה, עדיין ג'וליאן שלופה, מצרף את לאקס, הכדור של סבר, סידיקי ג'ווארה מקבל משדו, ברקמן, כדור לדולב אזולאי, שלופה, שוב דולב אזולאי, כדור קדימה, שבי יוצא ושבי קולט, יש שם מפגש בין מגזן ליונתן שבי, שריקה לטובת השוער, עבירה לזכות בני יהודה, יונתן שבי שוערה של בני יהודה תל אביב נפגע במהלך האחרון, גם בן מיזן חלוצה של נוף הגליל עדיין שרוע בתוך הרחבה, הצוותים הרפואיים של שתי הקבוצות נכנסים כדי לטפל בשניים, סניר לוי מיהר לשרוק ובצדק עבירה לטובת השוער, אנחנו ב-0-0 דקה 18 של התמודדות כאן בגרין, מטפלים ביונתן שבי, שוערה של בני יהודה תל אביב, ובבן מיזן, חלוצה של הפועל נוף הגליל. זה המצב הכי טוב של בני יהודה. ברשצקי עם כדור מקנק לאבו בקר כמו פנדל. פס רע מאוד שלו וירידה מצוינת של איטווינוב. זה המצב השני, אלירן עטר. יופי של השערה בעקב לנאסר, רוחב טוב. ליטווינוב מוציא כאן שער, אבל אין ספק שבני יהודה הגיע למצב החצי, טובים מאוד מבחינתה. המשחק חודש. פופנה, כדור אחורה לשבי. אייפורד ינסה להגיע בראש, ג'ווארה איתו חוץ לבני יהודה. בן מיזן חזר וגם יונתן שבי ולשמחתנו שניהם בסדר. ישראלי עם כדור החוץ לבני יהודה, קדימה, ג'וואר הראשון עם ההרחקה, כדור של שלופה מאבד אותו בקלות מידה, שבית מזל, ברשצקי, איזה השתחררות של ברשצקי, מחפש בין הרגליים וטועה, סולומון דניאל כדור לצד השני, סלח חוסן מנקה אחורה עד לליטווינוב, הכדור של דולב אזולאי, פס ימינה, דולב אזולאי, כדור לליטווינוב, פס קצת מסוכן לברקמן, ברקמן עם כדור ארוך, סולומון דניאל ראשון, הכדור של אבו בקר, אג'י אפונג, כדור של בני יהודה, עבירה של סבר על ברשצקי, כדור מהדשא לזכות הלבנים משכונת התקווה, עבירה על מוטי ברשצקי, פופנה, הבלם הצרפתי של בני יהודה תל אביב, כדור לשבית מזל, מחזיר לו בן גיאה, כן, אותו דבר, אותו דבר, עדיין פופנה מחפש את אלירן עטר או את יזן נאסר, כדור לא טוב, חוץ לזכות נוף הגליל, חוסן, כדור לדולב אזולאי, ליטווינוב, כדור ארוך של ליטווינוב, פרוד מנסה להגיע, הכדור בסופו של דבר של דולב אזולאי, לקס
טועה לקס, איזו טעות של לקס. אבו בקר אומר תודה רבה והולך קדימה. הנה הכדור לשביט מזל, זה חזק מדי. קרן לזכותה של בני יהודה. כדור לא טוב של אבו בקר, עוד מצב של בני יהודה שהולך לאיבוד, טעות של לקס באיבוד. הגשת הכדור של אבו בקר לא מספיק טובה. קרן לזכות בני יהודה. שוב ליד הכדור מוטי ברשצקי. אנחנו בדקה 22. הרבה לבנים בתוך הרחבה של יטבינו, והכדור עולה, מורחק על ידי ההגנה של נוף הגליל. סבר, כדור קדימה. הנה כדור העומק, הדגל למטה, פרוד ידביק את הכדור, מדביק אותו, נבדל. לא בטוח שהיה. לא בטוח בכלל שהיה. מוטי איווניר בטירוף על הקווים, ואני חושב שהוא צודק. הכוון הרחוק, מוחמד קיאל. פרוד לא היה בנבדל. סניר לוי מרגיע אותו. אם היה נבדל הוא של שלופה. מוטי איווניר מסרב להירגע מהנפת הדגל של הכוון הרחוק. מזל. הכדור מוחק על ידי דולב אזולאי. בן מיזן. הכדור של בני יהודה, כדור חוץ. פנדל, פנדל, פנדל. הכדור של בני יהודה. כדור של יונתן שבי, שוערה של בני יהודה תל אביב. שבי, כדור בכיוונו של אייפורד, עד עכשיו לא מורגש, מוריד את הכדור למזל. מזל עם ברקמן, מזל לפניו, מזל יכול לכבוש, החוצה! עוד מצב טוב של בני יהודה, הולך לאבדון. שביט מזל, מקדים את ברקמן, אמנם הוא לוחץ אותו, אבל הביתה שלו ברגל שמאל לא מספיק איכותית, והכדור לא פוגש את המסגרת. מוטי איווניר עם סניר לוי. דין ודברים בין השניים. סניר לוי מבקש ממוטי ומהצוות שלו לא לצאת מהאזור הטכני. הכדור כדור מקו חמשת המטרים לזכותה של הפועל נוף הגליל. זהו ליטבינוב. סולומון דניאל פעם אחת בראש. עוד עלייה של אבו בקר. שביט מזל. ברקמן. הכדור בסופו של דבר של בני יהודה. יזן נסר. כדור לאלירן עטר. אלירן אחורה. כדור לג'יפונג. בא לקבל באמצע אבו בקר. עדיין ברי אבו בקר. כדור על הרגל של פופנה, הבלם הצרפתי, מבלם לבלם לג'יפונג. כדור שמאלה. הכדור על הרגל של ברשצקי, מצרף את סולומון דניאל. הכדור ימינה, ישראלי. פופנה. כדור כדור מקו חמשת המטרים לזכותה של מוחמד, אופסייד. נוף הגליל, 25 דקות 0-0. בני יהודה תל אביב בקלות יכולה הייתה כבר להוביל כאן 2-0. כדור של ברקמן מקו חמשת המטרים, מגיש אותו לליטבינוב. ליטבינוב עם כדור ארוך.
הכדור, כדור של ישראלי, פס באמצע, ברשצקי, סולומון דניאל, נגיעה האחרונה של שדו, כדור חוץ מזכות ביהודה, ישראלי כדור אחורה, פופנה, עד לשוער שלו שבי, כדור שמאלה, לא טוב, חוץ לזכותה של נוף הגליל. ליאון סבר הסלובני עבור נוף הגליל, עדיין ליאון סבר. סידיקי ג'ווארה, כדור לשדו בצד שמאל, שדו עם הקרוס, כדור חוץ לזכותה של נוף הגליל. שדו, כדור לתוך הרחבה, פרוד מנסה להסתובב. אבו בקר, כדור ארוך קדימה. ברקמן, טועה. ברשצקי ינסה לגנוב לו את הכדור. מה זה ינסה? גונב לו את הכדור, אבל נמצא שם דולב אזולאי כדי לתקן ולחפות. גם הוא טועה. הכדור של אג'י אייפורד. ברגל שמאל מגיש את הכדור לאבו בקר. אבו בקר עם כדור עומק, שביט מזל. אג'י אייפורד, לא מספיק טוב. בן מיזן ראשון, כדור לשדו, שדו עם כדור ארוך לא מדויק, פופנה, שבי חוץ לזכותה של נוף הגליל, שדו ממהר, הכדור של סבר, פותח את המשחק ימינה, חוסיין ינסה להדביק את הכדור, קצת קשה אבל מדביק אותו, כדור חוץ לזכותה של נוף הגליל. הכדור של נוף הגליל. דקה 28:00. ברקמן. הכדור של לקס. טוב מאוד ימינה. חוסיין. את ג'יפונג ראשון. כדור לאלירן עטר. עבירה לזכות בני יהודה תל אביב. אבו בקר. פופנה. כדור אחורה. שמה לקחתם לנו גול 200%. מה אתם רוצים פה? הכדור של שבי, שוערה של בני יהודה תל אביב. כדור באמצע למזל. נוף הגליל ראשונה. שדו חוץ לזכותה של בני יהודה. עבודה טובה של ישראלי. ישראלי עם כדור החוץ. הכדור, כדור של בני יהודה בצד ימין. ישראלי עם כדור החוץ. אייפורד. ליטווינוב. פופנה, טועה. סבר, גם הוא טועה. הייפורד, הכדור של ברשצקי. ברשצקי לא חושב מהר, ונוף הגליל מנקה. הכדור של חוסיין, נגיש אותו לדולב אזולאי. ברקמן. דולב אזולאי עם כדור ארוך, מחפש את שדו ומוצא אותו. ישראלי ראשון. הכדור של סבר. ג'ווארה. צריך להיזהר, צידיק עם ג'ווארה. חוץ לזכותה של בני יהודה. ישראלי. הכדור לשביט מזל. ישראלי. כדור קדימה. ג'ווארה עם ההרחקה. כדור שלו כדור ארוך לא טוב. עד ליונתן שבי. Come on, come on.
שבי. כדור בכיוונו של שביט מזל, מוריד בחזה לישראלי. הכדור לבריה אבו בקר, הולך קדימה אבו בקר. בסופו של דבר תיקול טוב של דולב אזולאי, הכדור של לקס. מיזן, כדור קדימה, שלופה לא בנבדל, הדגל למטה. מה עושה שלופה? מחפש בצד השני את פרוד. פרוד מגיע לכדור, עדיין פרוד, הולך לשער, החוצה! ניסה לסובב, סמיר פרוד ליד קורת השער של שבי. סבר עם ההרחקה, פרוד ינסה להדביק את הכדור, הדגל למטה ובצדק, פרוד בתוך הרחבה, עדיין פרוד ינסה להגיע לכדור, שום דבר, כדור מקף 5 מטרים לזכותה של בני יהודה. הכדור של בני יהודה תל אביב, אלי רנת 40 הפנים, אין עבירה. 0-0, 33 דקות של כדורגל, לא רע בכלל, קצב טוב. הכדור של שדו, כדור בקו. בני יהודה ראשונה, אג'י אייפורד, עד עכשיו לא מורגש. הנה חטיפת הכדור של פרוד שהולך קדימה. כדור טוב לבן מיזן. מה עושה בן מיזן? צריך לחשוב מהר. חושב לאט ומאבד את הכדור עבירה. כדור מהדשא לזכותה של נוף הגליל. אבל בני יהודה תל אביב, אם ראיתם את המצב הזה של פרוד, הגיע כבר לשלושה מצבים של 100% ולא כבשה. פעמיים אבו בקר, פעם אחת שביט מזל. ברקמן, כדור ימינה לסלח חוסיין, השתלטות טובה שלו, מצרף מאחורי דולב אזולאי, עדיין דולב אזולאי, כדור ללקס, בעיגול האמצע, בא לקבל סבר, שוב הכדור ללקס אחורה, עד ללטבינוב, ליטבינוב עם ההרחקה, אייפורד מאפשר לכדור לצאת החוצה, חוץ לזכותה של בני יהודה. בצד ימין, מי שיקח את כדור החוץ זהו ישראלי. דקה 34 בגרין, כדורגל לא רע בכלל, קצב טוב 0-0. ישראלי עם כדור החוץ. הכדור לברשצקי. מעביר את כובד המשחק שמאלה. יזן נאסר. הכדור לאלירן עטר. עדיין עטר. כדור ארוך לצד השני, מחפש את אג'י אייפורד. שדו איתו, שדו ראשון, חוץ לבני יהודה. בצד ימין, עומר פרץ ומוטי וניר, שני המאמנים, מאוד מאוד חיים את המשחק מהדקות הראשונות. משחק משמעותי מאוד, גם עבור בני יהודה, גם עבור נוף הגליל, שבהמשך השבוע... אייפורד בתוך הרחבה, מנסה להעלות את הכדור, חוסיין מחיק לקרן. מסכים איתך רז, יותר לבני יהודה. ויש לה גם את קריית שמונה ברבע גמר הגביע. הכדור של פופנה מעלה אותו לתוך הרחבה, זה עמוק מדי. ברקמן עם ההרחקה, שביט מזל ראשון. מה עושה שביט מזל? עובר טוב, הנה הרוחב! הכדור מורחק. הכדורים שורקים בתוך הרחבה של ליטבינו. ישראלי ראשון, כדור של בני יהודה. סולומון דניאל בעקב למזל, סבר איתו, עובר אותו. הכדור של אג'י אייפורד בתוך הרחבה, מוריד אותו טוב, מוטי ברשצקי, אבו בקר, איזו הצלה של ליטבינוב. אבל 1-0 באוויר. על הליבור בקטן, ישראל!
אני מסכים איתך, צריך להגיד שמבחינת... נוף הגליל חסרה גם את אופיר מזרחי וגם את קווין ריינשטיין המוצבים, מוסינקו עם צהוב רביעי, ולכן הוא פתח על הספסל. הנה כדור הקרן של בני יהודה בתוך הרחבה, זאת ההזדמנות, הכדור מורחק. שדו ינסה להוציא קדימה את נוף הגליל, אבל הכדור יוצא לחוץ לזכותה של נוף הגליל. שצקי עם כדור טוב מאוד לאבו בקר שיורה, ליטווינוב מגיב מצוין. אנחנו עדיין ב-0-0 אבל עם הרבה מאוד אירועים. אבו בקר, הכדור של ברשצקי, אלי רנטה, ברשצקי, כדור עומק גדול לאבו בקר, ברקמן איתו, ברקמן מנקה עד ליטווינוב, ליטווינוב עם כדור ארוך את ג'יאפונג. פופנה, כדור ימינה לישראלי, בקו זהו את ג'י אייפורד, חייב לשחק הרבה יותר מהר. ישראלי עם כדור די סתמי, אזולאי ראשון מנקה את לליטווינוב, כדור טוב לחוסן בצד ימין, שומר אותו בתחומי המגרש. לקס, שוב חוסן, סבר, הכדור של ליטווינוב, ברקמן, לחץ סוף של בני יהודה, ברקמן עם ההרחקה, סולומון דניאל, סבר, הכדור של סולומון דניאל אחורה, סבר עם כדור קצת מסוכן לליטווינוב. ליטווינוב עם ההרחקה. סולומון דניאל ראשון בראש. סלח חוסן שני. ישראלי. כדור ימינה. אייפורד מדביק אותו. ג'ווארה, הכדור של שדו. אין עבירה, הכדור של בני יהודה. ברשצקי, כדור טוב מאוד ליזן נאסר שמצטרף כל הזמן, עדיין יזן נאסר, כדור לאלירן עטר, עדיין עטר, כדור אחורה את ג'יאפונג, סולומון דניאל בא לקבל, פופנה, אבו בקר, הכדור של עטר על הקו, עדיין אלירן עטר מחפש את ברשצקי בתוך הרחבה, ג'ווארה עם ההרחקה, בן מיזן, פס טוב ימינה לדולב אזולאי, דולב אזולאי עם כדור מצוין ימינה לסלח חוסן, הנה הרוחב, הכדור מוחק חוזר לסלח חוסן, התקפה עדיין של נוף הגליל, דולב אזולאי הולך לשער גבוה, כדור מכף 5 מטרים לזכותה של בני יהודה תל אביב, זהו יונתן שבי, דקה 40:00. שבי מסמן לחברים שלו, לשחקנים שמשחקים איתו, לעלות למעלה. כדור על חלק המגרש של נוף הגליל, לקס ראשון בראש, פופנה, הכדור של דולב אזולאי, ליטווינוב עם ההרחקה,
פופנה, אבו בקר, הכדור של נוף הגליל ללא עבירה. הנה כדור העומק, פרוד לא בנבדל, פרוד יכול לכבוש, פרוד לא בפנדל! כדור עוד שיל 11 מטרים, לזכותה של הפועל נוף הגליל. צהוב לשבי, כמה מהיר סמיר פרוד. כדור עוד שיל 11 מטרים, לזכותה של הפועל נוף הגליל. כדור עונשין מ-11 מטרים לזכותה של הפועל נוף הגליל. שבי ככל הנראה מכשיל את פרוד שעדיין שרוע על קר הדשא. השאלה האם הייתה נגיעה, לפי דעתי כן, אבל נצטרך לראות. התקפה מתפרצת יוצאת מן הכלל. עם היד כדור עונשין מ-11 מתחיל לזכותה של הפועל נוף הגליל. הקפטן ברקמן מול שבי שגם ראה כרטיס צהוב. רגע קריטי בהתמודדות, דקה 43. יבגני ברקמן, ג'ניה מספר 5 מול שבי. הנה השריקה של סניר לוי, ידיים על המותניים. רגע האמת של ברקמן ולהפועל נוף הגליל. ברקמן אל הכדור, פנימה! דקה 42. אל האמצע, שבי מזנק והכדור ברשת. הפועל נוף הגליל אחת, בני יהודה תל אביב אפס. ברקמן הקפטן, פנדל פשוט למרכז השער, שבי בחר פינה וטעה. ואנחנו ב-1-0 להפועל נוף הגליל, ובני יהודה יכולה לבוא בטענות רק לעצמה. הגיעה למספיק מצבים כדי לעלות על הלוח, החמיצה, ובסופו של דבר כשיש לך בקבוצה שחקן מהיר כמו סמיר פרוד, כל כדור עומק זה מסוכן. עכשיו בני יהודה בבור עמוק, יש עוד הרבה מאוד דקות לשחק כאן כדורגל, אבל זה גם דקה קריטית, דקה 43, 1-0 רגע לפני המחצית לזכותה של נוף הגליל. בני יהודה תצטרך לאסוף את עצמה, לגייס את כל הכוחות כדי לחזור למשחק. הכדור של פופנה, הבלם הצרפתי גבע הקומה, עדיין פופנה, כדור לסתיו ישראלי. מחזיר את הכדור לצרפתי. אנחנו קצת יותר מדקה עד לתוספת הזמן של סניר לוי. אלי רנטר. הכדור של שביט מזל, אבל הוא לא מדביק אותו. חוץ לזכותה של נוף הגליל, שמן הסתם לא יותר מדי ממהרת. אנחנו... אם אנחנו... רואים את כל ההילוכים החוזרים ועדיין בספק, או שאחד בספק ואחד שלא, זה אומר שאין כאן פנדל חד משמעית. למרות שסניר לוי היה מאוד מאוד קרוב ומאוד מאוד החלטי. אני גם חושב שהייתה נגיעה. שתי דקות תוספת זמן, כדור מהדשא לזכותה של נוף הגליל. סידיקי ג'ווארה, הבלה מגמביה. כדור שלו קדימה לפרוד.
ישראלי איתו, קשה לישראלי איתו. ישראלי ראשון, חוץ לנוף הגליל. שתי דקות תוספת זמן. ואז אתה חשוף. כדור של בני יהודה, חוץ לזכותה. שתי דקות תוספת זמן, דקה אחרונה של מחצית ראשונה. הכדור של שביט מזל קדימה לאבו בקר. יש עבירה, יש חוק יתרון. עדיין אבו בקר. עבירה לזכות בני יהודה. הכדור כדור של סולומון דניאל, מחדש את המשחק מהר. אוקיי, הכדור של אלירה נטר להתקפה האחרונה בהחלט של בני יהודה במחצית הראשונה. כדור של ג'יאפון, מחזיר את הכדור לאטר. עדיין אלירה נטר, עם רגל ימין החזקה שלו, מעלה את הכדור לתוך הרחבה, ברקמן עם ההרחקה. ישראלי ראשון בראש, ברשצקי שני, שביט מזל שלישי, שוב ברקמן. הכדור של ברשצקי, משאיר אותו לאלירה נטר. עטר לשער, הכדור נבלם. ניסיון מספרת, הכדור עדיין של בני יהודה, זהו ברשצקי. מוריד אותו לאטר. שניות אחרונות של מחצית ראשונה, ברשצקי בתוך הרחבה. ברשצקי עם הרוחב! שום דבר! סניר לוי נועל את 45 הדקות, פלוס תוספת הזמן. נוף הגליל אחת. בני יהודה תל אביב אפס. ברקמן עושה את ההבדל הקטן גדול עם פנדל מוצלח לקראת סוף המחצית. אבל בני יהודה הגיע למספיק מצבים, חד משמעית. שער היתרון ברקמן מהנקודה הלבנה. בדקה 43 לזכותה של נוף הגליל. יצאנו לדרך עם המחצית השנייה. הכדור של ברי אבו בקר. עטה. כדור של פופנה, הבלם הצרפתי. ברשצקי, כדור בקו, שביט מזל. כדור בין שניים, ישראלי. עדיין סתיו ישראלי. כדור אחורה, פופנה. עוד יותר אחורה לשוער שלו, שבי. ישראלי, שחקנה של בני יהודה תל אביב. כדור שמאלה, אג'יאפונג. בא לקבל אבו בקר. כדור אחורה לשבי. שבי עם כדור ארוך קדימה. דולב אזולאי ראשון, ברקמן עם ההרחקה. יזן נאסר. הכדור של אג'יאפונג. אחורה לשבי. כדור לסולומון דניאל. אג'יאפונג. שוב שבי. עדיין יונתן שבי. בני יהודה חייבת לשחק הרבה יותר מהר. משה דמיו ביציע יודע שהקבוצה שלו בני יהודה תל אביב לא יכולה להשאיר כאן נקודות. עבירה של סולומון דניאל על בן מיזן. כדור מהדשא לזכותה של הפועל נוף הגליל. בן מיזן בסדר, הוא על הרגליים. כדור חופשי מסוכן לזכותה של הפועל נוף הגליל. צד שמאל, רגל שמאל, ליד הכדור נבו שדו. גם סידיקי ג'ווארה. מי לוקח את הכדור? לפי דעתי שדו, ברגל שמאל. כדור שמסובב לתוך הרחבה, זה עמוק מדי. כדור של בני יהודה תל אביב, זהו שבי. הכדור לאבו בקר. אג'יאפונג.
שוב שבי, שלופה בלחץ. ישראלי, טועה, הכדור של פרוד, אבל פופנה מנקה אחורה עד לשבי. כדור של בני יהודה, אבו בקר, עם הרגליים הארוכות הולך קדימה, עדיין אבו בקר, עבירה. כדור לזכות בני יהודה תל אביב. כדור של בני יהודה שממהרת, עם סולומון דניאל. פופנה. אג'י אפונג, בלמה של בני יהודה, כדור לפופנה. ברשצקי מנסה להגיע, כדור למזל, חוץ לזכותה של בני יהודה. שביט מזל, חייב למהר, הכדור לברשצקי. ברשצקי מצרף את פופנה. הכדור של פופנה שהולך קדימה, עדיין פופנה, עבירה. כדור מהדשא לזכות בני יהודה. כדור חופשי לזכותה של בני יהודה תל אביב. 5 דקות של כדורגל במחצית השנייה. ליד הכדור ברשצקי ועטה. מי מעלה את הכדור הזה לזכות בני יהודה? הנה השריקה של סניר לוי. אלי רנטר ברגל ימין. מעלה את הכדור, יש נגיעת יד? לא, הכדור של נוף הגליל. כדור קדימה לפרוד, שבי יוצא וטועה. מה עושה פרוד? החוצה! איזה מזל לבני יהודה, שבי יוצא וטועה. אין שוער בשער. פרוד, למרות המרחק, היה חייב לעשות 2-0. איזו החמצה של סמיר פרוד. החמצה גדולה של סמיר פרוד. צריך להגיד שמבחינת בני יהודה עם תחילת המחצית השנייה, שחר הירש בפנים, אג'י אייפורד שהיה חלש יצא, ואנחנו עם כדור של אבו בקר, אבל כדור לא טוב. סבר, כדור קדימה, פרוד עם הגב מנסה לשמור. ישראלי ראשון, כדור של סולומון דניאל, משאיר אותו לברי אבו בקר. התקפה טובה של בני יהודה, אלי רנטר במקום שהוא אוהב, עדיין עטה. כדור שלו לא מספיק טוב, הירש נלחם עליו. בא לקבל בן מיזן. הנה חטיפת הכדור של הירש, מוריד אותו טוב לשביט מזל, אבל מזל לא מספיק חד, ונוף הגליל תצא קדימה. בני יהודה דלילה מאחור. הכדור בצד שמאל אצל שדו, כדור עומק לפרוד, פופנה איתו, פרוד מנסה, שבי במקום. לשטח. הכדור של בני יהודה. מזל, אחורה לישראלי. בני יהודה אולי מחזיקה יותר בכדור, אבל היציאות של נוף הגליל קדימה מסוכנות. הנה ברשצקי עבור בני יהודה. צד ימין רגל שמאל. עדיין ברשצקי. מצרף את סולומון דניאל. מחכה לחפיפה של ישראלי שמגיעה באיטיות. הנה ישראלי בצד ימין. יכול לעלות הכדור. מעלה אותו לתוך ההרחבה. לטווינוב במקום. הכדור אצל שוערה של הפועל נוף הגליל, לטווינוב. שלופה
עדיין שלופה. כדור אחורה לדולב אזולאי. בא לקבל סבר. כדור של סלח חוסיין. מגיש אותו מצוין לשלופה. ג'יאפונג נמצא שם ומנקה. עד לשבי. שבי עם ההרחקה. כדור חוץ לזכותה של נוף הגליל. סלח חוסיין עם כדור החוץ, מיזן, סבר, כדור לשלופה, יופי של נגיעה ימינה לסלח חוסיין. מה עושה חוסיין? הנה הרוחב! ההשתלטות לא מספיק טובה של אלפרוד. ההתקפה עדיין של נוף הגליל, זהו דולב אזולאי. מעלה את הכדור לתוך הרחבה, זאת ההזדמנות! והכדור הזה לא נכנס! בן מיזן חייב להיות יותר חד. שדו עם הרוחב, ובן מיזן לא עושה מזה 2-0. בני יהודה מהצד השני עם ברשצקי. עובר טוב ברשצקי. לקסיטו עובר גם אותו. עדיין ברשצקי. הירש עם הגב. עדיין שחר הירש. פותח את המשחק למזל. מזל עם נגיעה לא טובה. והכדור של שדו לא מספיק טוב. בני יהודה לוחצת. סולומון דניאל. הכדור של ישראלי. שביט מזל. פותח את המשחק שמאלה לאלי רנטה. מה עושה אלי רנטה? מגיש את הכדור לשביט מזל. בא לדאבל. ברי אבו בקר. שביט מזל בתוך הרחבה! גבוה! יופי של דאבל עם אבו בקר. שביט מזל יורה בשמאל מעל משקוף השער של ליטווינוב. אבו בקר עם העקב, שביט מזל משתחרר בצורה טובה ויורה מעל המשקוף. ליטווינוב, כדור מכף חמשת המטרים לנוף הגליל. דולב אזולאי, כדור ארוך. סבר, מגיש את הכדור לפרוד. זה יכול להיות שער! יש עבירה! עבירה של פרוד על פופנה. אוטוטו שחר רוזן ייכנס בשורות בני יהודה. כדור של אבו בקר. יזן נאסר. שוב סולומון דניאל. הכדור שוב של יזן נאסר. עבירה, כדור לזכות בני יהודה. אלי רנטה מחדש את המשחק מהר. הכדור של פופנה. סבר עם שביט מזל, שביט מזל עובר אותו. עדיין שביט מזל, הכדור מורחק. סולומון דניאל, הכדור עדיין בתחום מהמגרש. אבו בקר, עדיין ברי אבו בקר. כדור של ג'יאפונג אחורה לשוער שלו שבי. שבי עם כדור ימינה. ישראלי, יש לו הרבה שטח, הולך קדימה. סתיו ישראלי, זה לאט מדי. בא לקבל שביט מזל. עדיין שביט מזל. כדור לצד השני לאתר. שלופה עם אבו בקר. אבו בקר ראשון. עדיין ברי אבו בקר. אין עבירה. כדור של שלופה. שלופה הולך קדימה. סולומון דניאל ראשון. הכדור של בני יהודה, זהו לג'יאפונג בבלם. יזן נאסר. כדור בקו להירש. חוץ לזכותה של בני יהודה. יזן נאסר מפנה את מקומו לשחר רוזן. כדור חוץ לבני יהודה. צהוב, צהוב. לקסירי כרטיס צהוב.
עבירה על שחר רוזן, נגיעה הראשונה שלו בכדור. כדור חופשי מסוכן לזכותה של בני יהודה. צד שמאל רגיל ימין, אלי רנטה. כדור חופשי לזכותה של בני יהודה תל אביב. ליד הכדור עטר ורוזן. אלי רנטה מגיש את הכדור לבריה אבו בקר, מחזיר לעטר, עטר מחזיר לאבו בקר, אבו בקר הולך לשער, הכדור נבלם. הנה היציאה של נוף הגליל קדימה. סמיר פרוד על הקף, עובר טוב סמיר פרוד, כדור שלו לצד השני לא מספיק טוב, רוזן מנקה. שבי, כדור לאבו בקר. ישראלי. כדור לרוזן, בצד שמאל, משאיר אותו לאתר. אתר בורח טוב מפרוד, מעלה את הכדור, אתר! ליטבינוב במקום. דמיו יודע שיש לקבוצה שלו עוד חצי שעה פלוס תוספת זמן כדי לחזור לעניינים. ליטבינוב. כדור ארוך של ליטבינוב. סולומון דניאל חוץ לנוף הגליל. כדור חוץ לנוף הגליל, זהו שדו. מחפש את בן מיזן. כדור לטובת בני יהודה. עבירה על ישראלי. בני יהודה ממהרת. הכדור של ג'יאפונג משאיר אותו לפופנה. הכדור של אלירן עטר על הקו, עדיין עטר. כדור לצד השני לברשצקי, משתלט טוב מוטי ברשצקי. כדור לישראלי שעושה לו את החפיפה, עדיין סתיו ישראלי. עובר טוב ישראלי, שדו איתו, כדור קרן לזכותה של בני יהודה תל אביב שממהרת. ברשצקי עם כדור הקרן. אוטוטו חילוף כפול בנוף הגליל. ברשצקי, כדור הקרן לזכותה של בני יהודה תל אביב. מוטי ברשצקי מסובב ברגל שמאל את הכדור לתוך הרחבה, הכדור מורחק. שלופה עם הראש, הכדור של נוף הגליל. בני יהודה ראשונה, זה מסוכן. הנה כדור העומק, אלירן עטר יכול לעשות אחת אחת. עטר מוריד, שביט מזל החוצה. בני יהודה ממשיכה להחמיץ, הפעם זהו שביט מזל. אלי רנטר מפרגן לו, אבל הביתה שלו החוצה. שלופה. ובן מיזן מפנים את מקומם לקייטה ובושנק. בן מיזן וג'וליאן שלופו בחוץ.
בושנק וקייטה בפנים. כדור מקו חמשת המטרים. לזכותה של הפועל נוף הגליל. ליטפינוב עם כדור מקו חמשת המטרים. הירש בראש, הכדור של חוסן. אחורה עד לשוער שלו ליטפינוב. עם ההרחקה ברגל ימין. ראש של רוזן. הכדור של דולב אזולאי. ברקמן, שוב דולב אזולאי. חוסן. מאבד את הכדור חוסן. אבו בקר ראשון. אבו בקר שומר על הכדור עם הרגליים הארוכות. כדור של שביט מזל. טוב מאוד לברשצקי. מה עושה מוטי ברשצקי? הנה הרוחב! קרן. לזכותה של בני יהודה תל אביב שמגבירה את הלחץ. מוטי ברשצקי עם כדור הקרן. צד ימין רגל שמאל. הרבה לבנים בתוך הרחבה של ליטווינוב. ברשצקי מעלה את כדור הקרן. הכדור מורחק. אבו בקר מנקה עד לרוזן. אחורה עד לשבי. הכדור של פופנה הבלם. בעמדת תקיפה, עדיין פופנה, הולך קדימה, עבירה, כדור חופשי מסוכן, לזכותה של בני יהודה תל אביב. כדור חופשי לזכותה של בני יהודה תל אביב. ברשצקי מקבל מאתר, הכדור ימינה. מזל, מוריד את הכדור לאתר, אתר עם ההגבהה, זה מסוכן, פופנה בתוך הרחבה, מוריד את הכדור לשחר הירש, והכדור בסופו של דבר מורחק. קייטה ינסה להדביק אותו, רוזן איתו, רוזן ראשון. כדור באמצע לג'יאפונג. אבו בקר עבור בני יהודה תל אביב. כדור טוב ימינה, מוטי ברשצקי. עדיין ברשצקי, הנה כדור העומק, אתר, אחת אחת! כוכב כדורגל אלירן אתר! כדור עומק גדול של ברשצקי ורסו סיומת של אתר! אל הרחוק, אחת אחת! אלירן אתר! כדור עומק ענק של ברשצקי ואתר עם סיומת יוצאת מן הכלל. הפועל נוף הגליל מול בני יהודה תל אביב. עבירה, כדור מהדשא לזכות נוף הגליל, עבירה על בושנק. כדור חופשי מסוכן לזכותה של נוף הגליל. ליד הכדור סידיקי ג'ווארה. סידיקי ג'ווארה, 27-28 מטרים מצד שמאל. כדור חופשי מסוכן לנוף הגליל, יש לו רגל שמאל אימתנית. ג'ווארה הולך לשער, ירידה טובה של שבי. עדיין אלירן עטר מוריד את הכדור לאבו בקר.
חלשה. נכון. בני יהודה בצדק מאזנת לאחת אחת, ועם הרוח הגבית הנה רוזן הולך לשער, הכדור נבלם. חוץ לזכותה של בני יהודה שמחפשת את השתיים אחת ולא מסתפקת בנקודה. כרגע. אבל בני יהודה רוצה לסמוך על בני יהודה ולא להיות תלויה במגרשים אחרים. גם באחת אחת עד עכשיו הגיע למספיק מצבים כדי להוביל במשחק הזה. הכדור של ג'יאפונג, סולומון דניאל, רוזן מחפש את דיר, שיש בורח טוב, חזק מדי. חוץ לנוף הגליל, מבחינת מוטי וניר הוא שלח פנימה גם את קייטה וגם את בושנק במקומם של מיזן ושלופה. כדור חוץ לנוף הגליל, חוסן, הכדור לקייטה, סולומון דניאל ראשון, רוזן אחורה, המומנטום הוא של בני יהודה. פופנה, כדור ארוך, שדו לא ידביק אותו, מדביק אותו לפני ברשצקי, הולך קדימה שדו, כדור עומק לסבר, יהיה כאן כרטיס לסלובני של נוף הגליל, צודק סניר לוי, עבירה על ישראלי. יש עוד 20 דקות עד ל-90, ללא תוספת זמן, זה מספיק זמן לשחק כדורגל. אוטוטו מוסינקו ייכנס בנוף הגליל וגם ביטן. הכדור של שביט מזל קדימה, משתחרר טוב, כדור ימינה, אין נבדל, זאת ההזדמנות של ברשצקי, בורח לרגל שמאל, ברשצקי בועט, הכדור מורחק. בני יהודה תנסה לעשות משהו חוץ לנוף הגליל. עכשיו יתבצע החילוף הכפול, לקס מפנה את מקומו למוסינקו. כן, כן, אני מסכים איתך. אני מסכים איתך, אני מצרף אליהם גם את אבו בקר, אבל מה שיש לאטר ברגליים ולברשצקי, את זה אף אחד לא ייקח מהם. נכון שהוא לא רץ כמו פעם, והמהירות הוא לא, היא לא כמו פעם, אבל אלירן אטר עושה תנועה של שחקן גדול לעומק, וגם הסיומת מצד לצד על הארץ, חד לפינה הרחוקה, גם הבישול, גם הסיומת, מהלך יוצא מן הכלל של בני יהודה תל אביב. מסכים איתך, ויש עוד 18 דקות עד ל-90 ללא תוספת זמן. זה מספיק זמן מבחינת בני יהודה לשחק כדורגל ואולי להפוך את המשחק. הנה אתר, משתחרר בצורה טובה, כדור לאבו בקר, מוסינקו ראשון, מנקה עד ליטווינוב. רוזן, הכדור של ביטה, ימינה לפרוד, עדיין פרוד, חותך למרכז, מגיש את הכדור לביטן. הכדור ימינה לחוסן, חוסן מעלה את הכדור לתוך הרחבה, קייטה! ירידה טובה של שבי. הכדור לברשצקי. מוטי ברשצקי עבור בני יהודה. עדיין ברשצקי. כדור לרוזן, מוריד אותו אחורה. סולומון דניאל.
ג'יאפונג, לא זהו פופנה, הבלם הצרפתי שהולך קדימה, עדיין פופנה, יציאה גדולה שלו, כדור לברשצקי, הירש רוצה את הכדור, ברשצקי לא נותן לו אותו, או נותן לו לא טוב, והכדור של בושנק, עבור נוף הגליל, בושנק מנסה לעבור וגם עובר, עדיין בושנק, עדיין בושנק, מוריד את הכדור לצד השני, הכדור מורחק, מוסינקו, סולומון דניאל ראשון והכדור של ברי אבו בקר, עם רגליים דקות וארוכות כמו איילה, עטה. עדיין אלירן עטה, מחכה לתנועה מקדימה, הכדור אחורה, סולומון דניאל, כדור לשביט מזל בעיגול האמצע. שביט מזל, כדור בין שניים לישראלי, מדביק אותו, וואלה מדביק אותו, בצד ימין, ישראלי מעלה את הכדור לתוך הרחבה, חוסיין עם ההרחקה, סולומון דניאל ראשון פעם אחת, אבו בקר, הכדור של סולומון דניאל, שוב אבו בקר, כדור לשביט מזל, ברשצקי, כדור גדול, עטר בתוך הרחבה, מחזיר לברשצקי, איזה הכיף, 2-1! יואו, איזה כדורגל של בני יהודה! אלירן עטר וברשצקי, זה כדורגל! 2-1 לבני יהודה! שער שמזכיר את הימים הגדולים מהמגרש הצנוע בשכונת התקווה! עטר עם הבישול, ברשצקי עם הסיומת! רגע, בוא נראה את רוזן, זה יכול להיות השלישי, עטר בתוך הרחבה, אלירן עטר מנסה לעבור. תל אביב, יש עוד 12 דקות עד ל-90 ללא תוספת זמן. נוף הגליל תנסה לאזן, אבל המומנטום הוא לבן. דקות נפלאות של בני יהודה כשיש לך למעלה גם את עטר וגם את ברשצקי. בחצי מהלך הם יכולים לגמור משחק, בטח בליגה הלאומית. הכדור של חוסיין עבור נוף הגליל, אחורה לברקמן,
הכדור של ביטן, עדיין ביטן מקבל את הכדור, מוסינקו פותח את המשחק שמאלה לדולב אזולאי, כדור ימינה, סלח חוסיין אבו בקר עליו, עבירה, כדור מהדשא לזכות נוף הגליל, אלי רנטר כבר תשוש, ובברשצקי אחראים על מהפך אדיר, מוסינקו, כדור חופשי מסוכן לזכותה של נוף הגליל, לא מצב של ביתה, מצב של אגבר, רק ברשצקי בחומה, הרבה כחולים בתוך הרחבה של שבי, מוסינקו מסובב את הכדור בצורה טובה, 2-2! דולב אזולאי! איזה כדור של מוסינקו! ואיזה ראש של דולב אזולאי, 2-2! שבי נכנע משחק ענק! הנה זה הגיע! נוף הגליל 2! ויהודה 2! מפציע השער! נוף הגליל מאזן! כדור חופשי מושלם של מוסינקו ודולב אזולאי בעל הפינה קצרה ונוגע חזק לרשת הגבוהה של שבי, אנחנו ב-2-2. גול קל מדי מבחינת בני יהודה. אני רק אומר שמבחינת בני יהודה, אחרי שאתה הופך את המשחק ואתה עולה ל-2-1, אתה לא יכול לקבל כזה גול קל בכדור חופשי דרך מרכז ההגנה. כמו שאמרת, אתה יודע שמנגד יש לך את דולב אזולאי וברקמן, לא יכול להיות שהוא ינגח ככה באין מפריע דולב אזולאי. עבירה לזכות בני יהודה, המשחק הזה רחוק מלהיות גמור, בטח התוצאה הסופית. אלי רנטר מעלה את הכדור חופשי לתוך הרחבה, עמוק מדי. ליטבינוב במקום, כדור לחוסיין, כדור קדימה, פרוד ינסה להדביק אותו, מדביק אותו, יש נגיעת יד, שריקה נכונה של סניר לוי, רוזן, כדור אחורה, פופנה, כדור של שביט מזל, ברשצקי, סולומון דניאל, כדור של פופנה, חוסיין מנקה לליטבינוב, ליטבינוב במקום, אנחנו ב-2-2, דקה 82. כדור של מוסינקו, כדור לבושנק, לא עובר חוץ, לזכותה של נוף הגליל, מוסינקו, כדור לצד השני, קייטה, כדור של סבר, ברקמן, כדור ימינה, חוסיין מוריד את הכדור למוסינקו, מוסינקו מעלה את הכדור לתוך הרחבה, שבי במקום.
שביט מזל, כדור טוב בקו לברשצקי. ההתקפה של בני יהודה. עדיין מוטי ברשצקי, רגל שמאל החזקה שלו, פותח את המשחק, הכדור מורחק. כדור של פופנה. ברי אבו בקר. סולומון דניאל, כדור בין שניים לישראלי. כדור של עיר שלם, מזל לא טוב, ביטן. כדור קדימה, עבירה על פרוד, יצא כרטיס צהוב לפופנה. החלטה נכונה של סניר לוי. כדור מהדשא לזכותה של נוף הגליל. דולב אזולאי, כדור קדימה, זה חזק מדי עבור קייטה. שבי. תמיר, קף, קף, תמיר, תמיר. ברשצקי, עבור בני יהודה. כדור לצד השני לאלירן עטר. עטר משתלט בצורה טובה, שומר על הכדור. בסופו של דבר הכדור של בני יהודה. אבו בקר מוריד את הכדור לרוזן. נגיעת יד של רוזן. כדור לטובת הגנת נוף הגליל. כרטיס צהוב לחובתו של מוטי וניר ולחובתו של העוזר שלו ניסם חליליה. להעיר לו את הערות, אתה לא יודע להעיר לו. אתה אוהב זה לעטר, לא לי, אני לא החזקתי את הכדור. רק את זה אתה רואה, אבל שהעוזר שלהם רץ אליך, אתה לא אומר כלום. זה לא יאומר מה אתם עושים פה, זה לא יאומר. אתה חושב שלא ראינו איך הוא רץ אליך קודם? מילה לא אמרת. ביי, נביא לך משהו כתוב. כדור של ליטווינוב. ישראל הראשון, מוטי ברשצקי. עדיין מוטי ברשצקי בחלק המגרש של נוף הגליל. כדור ימינה לישראלי. ישראלי מעלה את הכדור לתוך הרחבה. הכדור של חוסיין עובר את אבו בקר. כדור לצד השני, אין הגנה לבני יהודה. סמיר פרוד, 4-3. מה עושה פרוד? מגיש את הכדור לקייטה בתוך הרחבה. נבדל לטובת הגנת בני יהודה. שבי ממהר, הכדור של ברשצקי. כדור לא טוב של ברשצקי. סבר. הנה כדור העומק. שבי במקום. שבי עם כדור לרוזן. אלי רנטה. כדור מהדשא לזכותה של בני יהודה תל אביב, שממהרת עם ברי אבו בקר. כדור שלו לצד השני. ברשצקי משתלט טוב. עדיין מוטי ברשצקי, רגל שמאל, כדור לשביט מזל. מנסה ללכת פנימה, שביט מזל, הכדור מוחק. בני יהודה ראשונה, הכדור של רוזן. בקו לאלירן עטר. עטר עם כדור אחורה. את ג'יאפום. הכדור של פופנה, הבלם הצרפתי של בני יהודה תל אביב. כדור של ברשצקי, האיש של בני יהודה. הכדור מוחק. פרוד, כדור של ביטן. סולומון דניאל ראשון. הכדור של ברשצקי. סולומון דניאל מחזיר לברשצקי בחלק המגרש של נוף הגליל.
עדיין מוטי ברשצקי. הכדור שלו לישראלי. אחורה לסולומון דניאל. עדיין סולומון דניאל. אין מספיק תנועה בחלק הקדמי. מגיע שביט מזל. עדיין מזל הולך לשער! ליד העמוד. סיביליה. יחליף את שביט מזל, שזו הייתה הפעולה האחרונה שלו במשחק. לא, עומר פרץ משנה את החילוף. אלירן עטר מפנה את מקומו לסיביליה. כדור מכף חמשת המטרים לזכותה של נוף הגליל, זהו ליטווינוב. כדור לברקמן. חוץ לזכותה של בני יהודה. אבו בקר משאיר את הכדור לרוזן. אחורה את ג'יאפונג. מאבד את הכדור את ג'יאפונג אבל זוכה בו. אבו בקר כדור אחורה לפופנה. לא מדויק, מגיע שבי מהשער כדי לעזור. פופנה הולך קדימה, קייטה איתו. הכדור על הרגל של ג'יאפונג. הכדור של בני יהודה. ג'יאפונג. שביט מזל. עובר טוב. הנה כדור העומק. חוזר למזל. בושנק שם. הכדור בסופו של דבר של הירש על הקו. עדיין שחר הירש. כדור שלו לצד השני. ברשצקי מגיע. מוריד את הכדור לסולומון דניאל. יכול לבעוט. שוב ברשצקי. עדיין מוטי ברשצקי. בא לדאבל. כדור לצד השני לא טוב. כדור מקף חמשת המטרים לזכותה של נוף הגליל. כדור של ליטווינוב. משאיר אותו לדולב אזולאי. חוץ לזכותה של בני יהודה. ברשצקי ממהר. הכדור של סולומון דניאל. סיבוב טוב שלו. ג'יאפונג. שביט מזל, כדור על עיוור. בני יהודה ראשונה, רוזן. הכדור של סולומון דניאל. משאיר אותו לברשצקי. האיש של בני יהודה בדקות האחרונות. ברשצקי עם כדור לסיביליה. סיביליה יכול להוציא כדור רוחב. עובר טוב סיביליה בתוך הרחבה, אבל נפלם. הכדור מורחק על ידי הגנת נוף הגליל. ישראלי ראשון. סולומון דניאל, אין עבירה. הנה כדור העומק. זאת ההזדמנות של נוף הגליל. אצלנו ארבע דקות תוספת זמן. כמעט שתיים חלפו, שתיים נותרו, שתיים שתיים. הכדור של סיביליה משאיר אותו להירש. עדיין שחר הירש. מצרף את סולומון דניאל. הכדור לברשצקי, חזק מדי. ברשצקי ינסה להדביק אותו חוץ לנוף הגליל. כדור לא מספיק טוב של סולומון דניאל. התחושה היא שנוף הגליל מסתפקת בנקודה, בני יהודה ממש לא. אבל לא נותר לה הרבה זמן. קצת יותר מדקה וחצי. עד לשריקה הנועדת של סניר לוי. הכדור של נוף הגליל, לחץ טוב של סולומון דניאל. הכדור בסופו של דבר של ביטן, משאיר אותו לסבר. סבר עם כדורה מאוד, רוזן. ברקמן שם את הראש. שוב רוזן. ינסה להדביק את הכדור, שביט מזל, עוד הרחקה של ברקמן. עבירה. קייטה, כדור ימינה לחוסן. כדור של בני יהודה. אבו בקר.
אבו בקר ממהר, הכדור של סיביליה. שוב אבו בקר. כדור לברשצקי. מוריד אותו טוב לישראלי. הכדור של בני יהודה. מוטי ברשצקי. הולך לרגל שמאל החזקה שלו. עדיין ברשצקי. סולומון דניאל. הכדור לרוזן. טוב מאוד לשביט מזל. מה עושה שביט מזל? הולך לקו. מעלה את הכדור, קרן לבני יהודה. כדור קרן לבני יהודה תל אביב. בדקה האחרונה של תוספת הזמן. סיביליה עם כדור הקרן. קרן אחרונה בהחלט. סיביליה עם כדור הקרן. צד שמאל רגל ימין. הרבה לבנים ברחבה של ליטווינוב. סיביליה מסובב את הכדור לתוך הרחבה. ניסיון נגיחה. הכדור מורחק. נוף הגליל תנסה לצאת קדימה. זאת אולי ההזדמנות האחרונה שלה בתוך הרחבה. זהו פרוד, עבירה. וסניר לוי נועל את המשחק. 2-2 שעושה הרבה כבוד לליגה הלאומית. יופי של משחק בגרין, חלוקת נקודות.